שמי אתר. טוב לדעת שיש עוד מישהו בשם של אח שלי, כן. בבקשה. אני אלוף משנה במילואים. 25 שנים בתפקידי פיקוד בשריון, בצבא, ו-33 שנה במילואים פעיל. אני בן 76, אני נכה צהל פיזית, ומזה 4.5 שנים אני הלום קרב בדרגה גבוהה. שבת, 13 באפריל בשעה 5. 10 גברים בני 75-76 מגיעים אליי הביתה לקיסריה, ברחוב הגור 34, שם אני גר, מתיישבים לשתות קפה. יחד איתם מגיעה המסעית, עליה מיצג של טנק מרכבה מקרטון. זאת חבורה של לוחמי כיפור 73. המיצג מקרטון הוא סמל המחאה שלנו. הופיע בהפגנות ברחבי הארץ, הוא מוכר לכולם, גם למשטרה. אם אני רואה טנק מרכבה, אני מתמלא בגאווה ובביטחון. אני לא נבהל. אם זה טנק מקרטון, אני מריע. עוד 10 דקות עוברות, מספר רב ארמדה של ניידות, זינזנה להובלת עצירים, וטנדר סער של צוות יסם מגיעים אליי הביתה. דבוקה של כ-30 שוטרים עם צוות יסם מנשה, פורקים מהרכב ומקיפים את ביתי. צוות היסם בפיקוד רב פקד פז ליבה, שגם אותו צריך להאשים ולהדיח מהמשטרה, כולם ללא מצלמות גוף, כולם, בניגוד להוראות. כוח המשימה כולו בפיקודו של סגן ניצב עמית פולק, מפקד משטרת חדרה. עליו עוד יורחב הדיבור. סגן ניצב פולק עמד לדין בקיום יחסי מין עם 4 שוטרות. קודם לאחרונה לתפקיד, מתפקיד סגן מפקד תחנת חיפה לתפקיד מפקד תחנת חדרה. סגן ניצב פולק פונה לנהג שישב בתא הנהג במשאית שחונה אצלי בחנייה הפרטית שלי בבית. למען הדיוק אני אומר שגלגלי הקדמיים חנו על המדרכה בכניסה לחנייה, ישמור אלוהים, עניין של פקח חנייה לכל היותר, 500 שקל קנס. סגן ניצב פולק פונה אל הנהג ודורש את מפתחות המשאית. בניגוד לחוק וללא סמכות. אייל יפה חברי ניגש אליו ואומר לו בנימוס, אני המפקד של הנהג, דבר איתי. אתה לא מעניין אותי, עונה לו פולק ופונה אל הנהג כהי לישנה. תוך 2 דקות, אם אתה לא מזיז את המשאית מהחנייה הפרטית שלי, כן? אני עוצר אותך, תבדוק אותי. גם זאת, בניגוד לחוק וללא סמכות. אני ניגש לנהג המשאית, אומר לו, תרד בבקשה, כנס אליי הביתה, אתה אורח שלי. אף מילה לא החלפתי עם סגן ניצב פולק. 2 דקות מרגע שמגיע פולק עם כוח המשימה לביתי, נפתחים לי שערי הגיהנום. רב פקד ממשטרת חדרה תוקף אותי ועודף אותי אחורנית. לא אמרתי לו מילה. סגן ניצב פולק מכה בכתפי ועודף אותי לעבר רב פקד ליבה, מפקד היסם, שבמקום לעסוק בפשיעה הוא מתעסק בלעסוק אנשים כמוני. רב פקד ליבה בתורו מכה בכתפי השנייה ועודף אותי אל הכביש ומפיל אותי ארצה. קחו אותו, פוקד פולק בכל סמכותי, בשקט, בזוועת אלוהים. אין נועל מעצר אזרח. חייו של אף שוטר לא בסכנה, לא דיברתי עם אף אחד. אתה, אדוני, חבר כנסת פוגל, אתה היית במלחמות, כמוני. הקרב בו נפצעתי במלחמת יום כיפור היה גיהנום אמיתי. באותו יום שבו אני נפצעתי, בסיני, נפצע אחי ברמת הגולן. תודה. אחי, 40 שנה אחרי מלחמת יום כיפור התאבד, כי לא היה טיפול באלומי קרב אחרי מלחמת יום כיפור. הם הוזנחו, הם נחקרו כבוגדים. והוא התאבד, והוא הוכר כחלל צה"ל. אז אני גם אח שכול. אני נכנס לטראומה. אני מתחיל לצעוק בקול ניחר, פרופסור סיוון משיבה צועק לפולק, הוא אלוף משנה במילואים, הוא נוחה צה"ל, הוא אלום קרב. יש כאן סכנה לחיי אדם. פרופסור לרפואה אומר לו את זה. פולק לא רואה בעיניים ולא שומע באוזניים.
שבעה לוחמי יס"מ בפיקוד רב פקד ליבה מסתערים עליי כאילו אני חייל נוח'בה. שניים תופסים אותי ברגליים, שניים בידיים, שניים בגב, אחד בראש, מרימים אותי מהכביש כאילו אני שק תפוחי אדמה ודוחסים אותי לזנזנה והדלת נטרקת עליי. תא הצורים של הזנזנה, אדוני, בנוי מלוחות פלדה, מלוחות פלדה, 20 סנטימטר מהפנים, כמו מסכת ברזל, כמו ארון קבורה. החלונות אטומים ומושחרים. אני מרגיש שאני נחנק, שאני עומד למות. אני צורח בזנזנה שאני נחנק. אשתי הקטנה והענוגה מסתובבת סביב הזנזנה חסרת אונים, פונה לפולק, מבקשת שיפתח לי חלון. גברתי, הוא עונה לה, עלי למדרכה או שאצור אותך באשמת הפרעה לשוטר במילוי תפקידו. מה זה הדבר הזה? אני פשוט לא מסוגלת להכיל את זה. והכל מתועד. אני את חיים מזרחי ששוטר הכניס אותו ככה, אני פשוט, אני אומרת לך, היא מירב, גמרה אותי, אני מירב, לא מצליחה להבין את זה. אי אפשר לעכל את זה. אבל אנחנו לא נותנים צ'אנס לאנשים גם לדבר. לכם? מה קרה לכם? לא קרה להם כלום, מירב. לא קרה להם כלום. לא, לא, אתה אל תפריע לי. אל תפריע לי. אל תפריע לי. חבריי חברי הכנסת, אנחנו לא נותנים צ'אנס למשטרה לדבר. אתם יודעים מה זה. אני פשוט לא מצוגעת להכיל את זה. בסדר. אז אל תגידי. מה קרה לכם? בבקשה. המשך שמי, אבל אנחנו צריכים לסיים, כי אם אנחנו רוצים לשמוע את המשטרה גם, אז זה גיהנום. כך אני מרגיש. זה חנק, המוות בפתח, זה חוסר אונים. הטראומה הזו קשה לי יותר מטראומת הפציעה בשדה הקרב. נכנסתי למצב דיסוציאטיבי, הלם מוחלט. מפסיק להגיב, מתנתק מהמציאות. אין קשר למציאות. עוברות שתי דקות, סגן ניצב פולק מתפנה לטפל בשני לוחמים נוספים. אליעזר חברי רק מדבר איתו. מתחנן על חיי. פולק חונק אותו במו ידיו ודוחס גם אותו לזנזנה. פולק ממשיך במסע הציד, מפיל את פרופסור סיוון, שגם הוא קורא שיש כאן סכנה לחיי אדם, ויחד עם צוות היסם, דוחס גם אותו פנימה. התמלאה הדרישה, יש שלושה עצורים, בשביל זה הביאו זנזנה לבית של אדם פרטי, שיושבים ושותים קפה בשבת. תודה. עוד מילה אחת בבקשה. בבקשה. הוזכר כאן בשעה 11 בלילה. האיראנים מתחילים את מופע הטילים שלהם. משדרת חדר העצורים, 15 לוחמים. בכל התחנות בארץ כולם משוחררים הביתה. רק כאן נשארים הלוחמים עד הבוקר. אני סובל מחברות בגוף, בידיים וברגליים. רופא הקופה רשם לי הרמה של משככי כאבים. מיום ראשון שלאחר האירוע, אני מקבל טיפול נפשי באיכילוב. הרופאה שלי, דוקטור בייטלמן, מגבירה את המינון. שמי. עכשיו, עוד מילה אחת. אני בטיפול 4.5 שנים ביחידה לתגובות קרב של צה"ל ובאיכילוב. דוקטור פולק, דוקטור סקן ניצב פולק, החזיר אותי 3 שנים אחורה בטיפול. שמי, זה לא כיף לשמוע. ועוד משהו. וביום שני, אחרי האירוע, הוא מופיע אצלי בבית. ועושה סיור של כשעה, ונכנס לשכנים ובודק אם יש להם מצלמות אבטחה, ואני מתחיל לחלום שהוא חונק אותי בלילה. אני לא מצליח לישון. אני צריך לקחת 2 כדורים כדי להירדם. והבת שלי 100% נכה בביטוח לאומי. היא לא מצליחה לתפקד. היא פוחדת שיגיעו שוטרים הביתה. זה משגע אותי, איך קצין כזה יכול לשרת במשטרת ישראל? הוא פוגע במשטרה, הוא פוגע בשוטרים שלו. אני בתחנה שמעתי קצינים שמדברים עליו, שוטרים שמדברים עליו. זה איש שאסור לו להישאר דקה אחת נוספת במשטרה, מהיום. תודה.